אפקט סמארט שרפן, החידוד החכם, נכתב בגרסה הזאת מחדש ונותן לנו אופציות לצמצם את הבוהק בקצוות שנוצר בשימוש כמובן בחידוד פיקסלים וגם מציע אופציה להורדת רעש מהתמונה. כדי להדגים את הדברים החדשים האלה, פתחתי כאן את התמונה שקוראים לה רמון רם, Ram", שהם שני איילים שצילמתי במצפה רמון. ורק אחרי שהתחלתי לתת שמות באנגלית לתמונות, פתאום קלטתי שרם ורמון זה בעצם מילים די דומות, רם און, אייל שנמצא שם, אולי יש קשר ואולי אני סתם אמציא. בכל מקרה, כדי להקנות את סמארט שרפן כאפקט חכם, כמו תמיד אנחנו נלחץ קליק ימין ונבקש להפוך את התמונה לסמארט אובייקט. זה יאפשר לנו להיכנס ולצאת מהאפקט הזה. ולשמור בעצם את כל השינויים עד הרגע האחרון מבלי שנצטרך לעשות undo. כמובן, הכי טוב זה להדגים את זה ולא לדבר על זה, אז אני אלך לתפריט פילטר, ותחת שרפן אני אבחר באופציה שקוראים לה smart sharpen. אנחנו נקבל חלון חדש שנראה קצת קטן ומאכזב, אבל כמו שראינו ב-image size, אנחנו יכולים גם אותו להגדיל, ובאופן אוטומטי... התמונה תגדל בתוך החלון הזה, ככה שאנחנו יכולים לקבל preview יפה וגדול. ואגב, ה-preview הזה גם יופיע כאן למטה. עדיין תוכלו לקבל תוצאה די מדויקת מצפייה ב של התוכנה. המכוונים שאנחנו רואים פה הם המכוונים החדשים, יש לנו את היכולת לשנות את הכמות, ואני כרגע אגזים ואלך למקסימום של 500. רק כדי שנוכל לראות את החידוד הדרמטי שאנחנו מקבלים, במיוחד בקצוות האלה של השיער. יש לנו כמובן גם אפשרות לשנות את הרדיוס ולהוריד רעש. בנוסף, יש לנו גם אפשרות להגדיר מה יהיה ה-shadows וה-highlights, כדי שהאפקט יוכל לעבוד יותר טוב, ולתת לנו תוצאה שהיא טיפה יותר מתאימה למה שמופיע בתמונה. אבל לפני הכל, אני רק רוצה ללכת לגלגל שיניים הזה. ולהראות לכם את התוצאה כפי שהיא הייתה בעבר על ידי לחיצה על show legacy ואז אנחנו כמובן גם נוכל לבחור ב-more accurate עוד אופציה שהייתה בגרסה הקודמת של הפילטר ואני ממליץ לא להשתמש בה באופן כללי. בכל מקרה אני אפעיל את האופציה הזאת, יש כמובן גם קיצור מקשים L לאלו שרוצים ואנחנו גם נגדיל את הרדיוס כאן מפיקסל למשהו קצת יותר דרמטי כמו אולי שלושה פיקסלים. והסיבה שאני עושה את זה היא רק כדי להדגים את הבעייתיות שאנחנו מקבלים במה שנקרא באנגלית הלו, סוג של בוהק או גלו, במיוחד בקצוות של התמונה, והוא נוצר בגלל שאנחנו מייצרים את החידוד הזה. אז עכשיו אם אנחנו נלך ונוותר על ה-show legacy, שימו לב ל שקורה כאן ברגע שאני לוחץ על ה-v הזה, התוצאה הופכת להיות הרבה הרבה יותר מתונה. יש בעיות של צבעים, אנחנו יכולים לראות זליגה של כל מיני צבעים שמופיעים לנו כאן בתוך העיניים של האייל, וגם באזור של האף הדברים האלה לא אמורים להיות, ואותם אנחנו יכולים לתקן עוד מעט על ידי זה שאנחנו נשנה את הבלנדינג מוד. אז בואו נלחץ על אוקיי ונעשה את זה עכשיו במקום עוד מעט. אפשר לראות את כל הצבעים האלה שנוספו בעת הטשטוש באזורים של העין, וכמובן פה באזור של הגוף. אז מה שאני ממליץ לעשות, כמו בעבר, זה ללחוץ דאבל קליק על שני הקווים עם המשולשים. ברגע שתעשו את זה, יכול להיות שפוטושופ יצטרך לחשב את ה ואז הוא יציג לכם את הדיאלוג של הבלנדינג אופשנס. וכאן אנחנו יכולים לראות את הבעייתיות הזאת של הצבעים בצורה מוגדלת וברורה יותר. מה שאני ממליץ זה כמובן לשנות את מצב השילוב מנורמל ל -luminosity. וכתוצאה מהתיקון הזה, שהוא תיקון סלקטיבי, רק על השחור-לבן של התמונה, הצבעים שראינו קודם ייעלמו. בשלב הזה אתם צריכים להחליט עד כמה אתם רוצים להקנות את האפקט, סוג של אופסיטי, ואני אוריד את האופסיטי פה למשהו כמו 65% ואלחץ על אוקיי, okay, כדי להתרשם מהתוצאה הסופית. אני מזכיר לכם שבכל שלב שהוא, אפשר ללחוץ על המילים Smart Sharpen, כדי לחזור לדיאלוג הזה, שהוא הדיאלוג שבו ביקרנו קודם לכן, כיוון שהאפקט הוא אפקט חכם, ולשחק עם פרמטרים נוספים, כגון אולי הגדלה של הרדיוס, אם אני רוצה חידוד יותר מהותי, בוא נלך על דוגמה חמישה פיקסלים, מה שיגרום לחידוד אפילו להיות בולט יותר. כמובן שאנחנו יכולים לבדוק סוגים שונים של עדשה. אני ממליץ לכם על לנסבלר ברוב המקרים. בנוסף, כפי שציינתי, אפשר לשנות את הגדרות ה-shadows וה-highlights כדי להגדיר מה האזורים שבהם אנחנו רוצים לחדד. אז אני פשוט אתן פה איזשהו פייד קטן בהקשר של ה-shadows, מה שייצור תוצאה טיפה יותר טובה, לפחות לטעמי. וכמובן שיש לנו עוד סליידר חדש שמאפשר לנו להוריד את הרעש. וכאן אתם פשוט צריכים ללכת לפי הטעם. ההמלצה שלי היא לקחת את הסליידר הזה עד למצב שאתם לא רואים בכלל רעש בתמונה, ואני רגע אגזים למצב של 100% ונחכה לפוטושופ שיכתוב את ה עכשיו זה נראה הרבה יותר נקי, אבל קצת מוגזם, ואז אפשר להתחיל להוריד למטה ולבצע ניסוי וטעייה עד שמגיעים לתוצאה הטובה. אני עשיתי כמה טסטים, הגעתי למסקנה שבמקרה שלי 25% בנתון הזה של הורדת הרעש, Reduce Noise, נותן תוצאה משביעת רצון. אז אני לחץ על אוקיי כרגע, אני אחכה לחישוב הבא, אני מזכיר לכם שכבר הורדנו קצת את העוצמה של השרפן ל-65%, ואני לחץ על קומנד מינוס, רק כדי לצפות בתוצאה, כמו שהיא פחות או יותר תראה אם אני אדפיס את התמונה. המסקנה היא שאל לכם לחשוש משימוש בערכים גבוהים בדיאלוג של הסמארט שרפן. גם כשלקחנו את זה למקסימום של 500 אחוז וחמישה פיקסלים, עדיין התוצאה היא די עדינה ויפה, וכמובן לא פוגעת בפרטים של התמונה, אלא רק מחדדת אותם. ובזכות הטריק שהראיתי לכם, עם שינוי מצב השילוב ללומינוסיטי, הגענו לתמונה חדה ועשירה יותר מהגרסה המקורית שלה.